הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי ותרנות מול עקשנות. האם צריך בחיים לוותר ולהתפשר על דברים, או שצריך להתעקש עם הראש בקיר עד שמוצאים את הדברים? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. בחיים צריך גם להתעקש בשלמות מוחלטת עד הסוף, עד טיפת הדם האחרונה, עד כלות הנשימה, עד כלות הנשמה. להתעקש עד הסוף, עד להתעקש, דיינו, לדעת מעצמך אין סוף אחוז מאמץ עבור מה שאתה רוצה באופן מוחלט, באופן שאין מקום לוותרנות. ומצד שני, בו זמני, תוך כדי זה שצריך להתעקש באופן מוחלט ונחרץ בקיצוניות הכי גדולה בעולם עד הסוף, בו זמנית גם כן צריך לא להתעקש על שום דבר בעולם, לוותר באופן מוחלט. עד כדי כך, כשאני אומר לוותר, לא פירושו לוותר אפילו על הרצון העצמי של עצמך. מה זאת אומרת? שבן אדם יוותר על הדבר ברמה כזאת, לא רק שהוא מתפשר על הדבר, אלא שהוא מוותר עליו עד כדי כך שהוא רוצה אותו. לדוגמה, נגיד בן אדם חולה, עכשיו, בן אדם צריך לוותר על הרצון שלו להיות בריא עד כדי כך שהוא יהיה שמח מזה שהוא חולה. זאת אומרת, שהוא לא רק שהוא יוותר והוא כאילו מתפשר על זה שהוא ויתר, שהוא חווה שהוא מתפשר, ולא רק שהוא מוותר ברמה שהוא אומר, טוב, לא אכפת לי, אלא הוא כל כך מוותר עד כדי כך שהוא נמצא בהפך הגמור של הרצון שלו שעליו הוא ויתר. זאת אומרת, שאדם ממש רוצה את מה שקורה לו עד כדי כך, ובקצה האחרון של הוויתור. ועכשיו השאלה הנשאלת זה קודם כל איך מגיעים לזה, וגם לחדד יותר על מה בעצם צריך לוותר ועל מה בעצם צריך להתעקש עד הסוף, עד הסוף הטוב. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. בחיים לא צריך לוותר על שום דבר, אבל צריך לשאול תמיד מה השורש של הרצון. מה זאת אומרת? לדוגמה, בן אדם נגיד צמא, הולך לשתות, יש לו, הולך לשתות, הוא אומר בראש שלו, אני עכשיו אלך אני אשתה איזה מיץ. הוא פותח את המקרר, רואה שאין מיץ. עכשיו, האם הוא צריך להתעקש לשתות את המיץ הזה? התשובה היא שכן ולא. מה זאת אומרת? הוא צריך להתעקש לשתות, אבל הוא לא צריך להתעקש לשתות את המיץ. זאת אומרת, אתה יכול לשתות משהו אחר, אתה יכול לשתות מיץ אחר, אתה יכול לשתות מים, אתה יכול לשתות כל דבר אחר. מה בעצם ראינו כאן? שבן אדם צריך להתעקש על הרצון הפנימי שלו. למה אתה רוצה לשתות? למה אתה רוצה לשתות מיץ? כי אתה רוצה לשתות. למה אתה רוצה לשתות? כי אתה רוצה לא להיות שמא. עכשיו, על הרצון הפנימי שלך תתעקש, על הרצון החיצוני שלך אל תתעקש. לדוגמה, גם אם לא תמצא מים, גם אם לא תמצא משהו אחר, תשאל את עצמך רגע אחד, למה אני בכלל רוצה לשתות? כי אני רוצה שהגוף שלי לא יהיה צמא. אז מה אני יכול לעשות? אני לדוגמה יכול לאכול מאכל שיש בו נוזלים, ואז במילה אני אמלא את הצמא גם בלי לשתות. מה בעצם הבנו? הבנו ש ברצונות של האדם, על מה בעצם אנחנו מתעקשים או מוותרים? על רצונות. בן אדם יש לו רצון, עכשיו הוא שואל את עצמו, האם אני צריך להקדיש מאמץ כדי להשיג את הדבר הזה, או שאני צריך לוותר ולא להשיג את הדבר הזה? והתשובה היא פשוטה, אתה צריך להתעקש על הרצונות הפנימיים, ואתה לא צריך להתעקש על הביטוי של הרצונות הפנימיים. לדוגמה, הרצון הפנימי ביותר של האדם, או אחד הרצונות הפנימיים ביותר של האדם, הוא הרצון להרגיש טוב. על הרצון הזה עד טיפה דמך האחרונה, עד הקצה האחרון, הרצון שלך ליהנות עד הסוף. למה? כי הוא רצון פנימי. אבל על מה אל תתעקש? אל תתעקש על להרגיש טוב דווקא בדרך מסוימת. לדוגמה, אתה רוצה להרגיש טוב בדרך מסוימת, אתה לא מצליח, האם להתעקש או לוותר? תשובה, תתעקש בכל מחיר שתרגיש טוב, אבל אל תתעקש על הצורה של הטוב. זאת אומרת, אם זה לא, אם אתה לא מצליח להשיג את הטוב שאתה רוצה בצורה אחת, אז תתעקש להרגיש טוב גם בצורה אחרת. זה לא משנה מה הצורה, משנה שתתעקש על הרצון הפנימי שלך. ועכשיו אני יהפוך את העניין מאוד כיוון. על מה להתעקש באופן מוחלט? על לוותר באופן מוחלט. מה זאת אומרת לוותר באופן מוחלט? לוותר באופן מוחלט פירושו שאדם כל כך מוותר על מה שהוא רוצה. לדוגמה, אדם רוצה משהו וקורה הפוך. עכשיו, הוא כל כך מוותר על מה שהוא רוצה, עד כדי כך שהוא רוצה את מה שיש לו, למרות שזה בכלל הפוך מהרצון הראשון שלו. זה שיא השלמות, החוויה של האדם. בן אדם שמוותר על הכל באופן מוחלט, ממילא הוא רוצה את הכל באופן מוחלט, וממילא הוא לא צריך לוותר על שום דבר, כי יש לו את כל מה שהוא רוצה. ועל מה בן אדם צריך להתעקש בחיים?
על זה שהוא יביא את עצמו למצב שבו הוא יוותר באופן מוחלט על הכל. זאת אומרת, אדם צריך להיות עקשן באופן מוחלט, להביא את עצמו למצב שבו הוא יהיה ותרן באופן מוחלט, במצב שבו הוא יכיל בתוכו את סך כל הדברים האפשריים. בסופו של דבר, האדם רוצה להרגיש טוב, וטוב לא תלוי בדבר החיצוני, טוב תלוי בדבר הפנימי. אם אתה רוצה את הדבר, טוב לך. אם אתה לא רוצה את הדבר, רע לך. וזה לא משנה מה הדבר. השאלה אם אתה רוצה אותו או לא רוצה אותו. זה השורה התחתונה. זאת שורת המחץ. אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה? זאת השאלה. והאדם צריך להתעקש להרגיש טוב. מה זאת אומרת? האדם צריך להתעקש לרצות את כל מה שקורה לו. ולא לוותר. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה לא צריך לחיות בתחושה של ויתור כשאתה רוצה משהו וקורה לך הפוך. אתה לא צריך לוותר על מה שרצית. אתה צריך להיות, אתה צריך לרצות את מה שקורה לך. זאת אומרת, יש הרבה כאלה שאומרים תוותר, תתפשר, אבל הדבר הזה הוא אף פעם לא ממלא את האדם מבפנים. כי גם אם האדם מסתכל על חצי הכוס המלאה, או חושב חשיבה חיובית, או כל שקר אחר, עדיין בתוכו הוא לא באמת שמח מהדבר הרע שקרה לו. זאת אומרת, הוא יכול להגיד, טוב, אז אני מתפשר, אז אני אחשוב על דבר אחר, אז אני אעשה דבר אחר. אבל האם אתה שמח מכך שלא הצלחת? האם אתה שמח מכך שנכשלת? האם זה עצמו שרע לך, זה עצמו טוב לך? זה עצמו, האם זה טוב לך בשלמות? על זה תתעקש. בן אדם שרוצה, הרצון הפנימי של האדם הוא הרצון להרגיש טוב, הרצון למלא את הרצון. והאדם צריך להתעקש על הרצון שלו להרגיש טוב. להרגיש טוב פירושו לרצות פירושו. לרצות שהרצון של האדם יהיה מתואם באופן מוחלט לרצון של המציאות. זאת אומרת, יש מציאות, בכל רגע ורגע אתה רוצה בדיוק את מה שיש במציאות באותו רגע. אתה מכיל את כל מה שיש, ועל זה בן אדם צריך להתעקש. ואיך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב של הבנה על מה צריך להתעקש ועל מה צריך לוותר? מאוד פשוט, על ידי התבוננות. בן אדם צריך לשאול את עצמו בחיים על כל רצון ורצון שיש לו, מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצון הזה. כל רצון, בן אדם רוצה איזה רצון, רוצה שהילדים שלו יהיו בריאים, רוצה להרוויח כסף, רוצה שלא יפטרו אותו, רוצה להיות בריא, רוצה לחיות, לא משנה, כל רצון. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שאני רוצה את הרצון הזה, מה הסיבה? ומי שיתבונן פנימה יגלה את שורש הרצון שלו, את הדברים החשובים יותר עבורו, שעליהם צריך להתעקש. ועכשיו אני יוסיף עוד דבר להגיד, שמי שיחפש את שורש הרצון שלו, מה זאת אומרת? מי שיגלה מה השורש של הרצון להרגיש טוב, ממילא הוא לא יצטרך להתעקש ולא יצטרך לוותר על שום דבר בעולם, כי תמיד יהיה לו את מה שהוא רוצה. ואני אסביר. בן אדם שישאל את עצמו למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, הוא יגיע לנקודה שהוא רוצה את מה שהוא רוצה כדי להרגיש טוב, ועל זה הוא צריך להתעקש. אבל בן אדם שרוצה להרגיש טוב באמת צריך לגלות, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? אבל למה אני לא רוצה להרגיש רע? מה הסיבה שאני רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע? מה הסיבה? ואם האדם יגלה למה הוא רוצה להרגיש טוב, את שורש הרצון שלו להרגיש טוב, ממילא עצם זה שהוא יבין למה הוא רוצה להרגיש טוב, זה יאפשר, ולא רוצה להרגיש רע, זה יאפשר לו להכיל בתוכו את זה שהוא מרגיש רע. למה האדם מרגיש רע? כי הוא רוצה להרגיש טוב. אם לא תרצה להרגיש טוב, לא תוכל להרגיש רע. ואם אדם יגלה למה הוא רוצה להרגיש טוב, אז הוא יראה את ההשתוות של האחדות של הרוצה להרגיש טוב והלא רוצה להרגיש רע, אז במילא הוא תמיד ירגיש טוב גם כאשר הוא ירגיש רע, והוא לא יצטרך לא להתעקש ולא להתפשר על שום דבר, כי בשלמות הסופית, בסופו של דבר, לא צריך להתעקש על כלום. למה לא, מתי לא צריך להתעקש על כלום? כאשר הכל אחד. כאשר הכל שווה ערך, ממילא אין על מה להתפשר ואין על מה להתעקש. כי בכל מקרה זה אחד. כאשר האדם מחובר למהות הפנימית של המציאות, והוא חווה תמיד את המהות הפנימית של המציאות, ממילא מה שייך להתעקש, מה שייך להתפשר, לא צריך לוותר על שום דבר, כי תמיד זה אותו דבר. ולא צריך להתעקש על שום דבר, כי תמיד זה אותו דבר. ובשלמות האחדות, שמה בן אדם לא צריך לא להתעקש ולא לוותר, אלא פשוט נהנה בכל רגע ורגע מחדש. ושיהיה לכולם המשך יום של עקשנות עד הסוף, שמובילה את האדם לוויתור עד הסוף, שבו האדם נהנה מהאחדות של המציאות ולא צריך לא להתעקש ולא לוותר על שום דבר.